הפעם של פרשת ויקרא. רמזור יצרתי לי תהילתי יספרו ולאותי קראת יעקב כי יגרת בישראל לא הבאת לי שעולותיך וזבחיך לא כיבדתני לא העבדתיך במנחה ולא הוגעתיך בלבונה לא קנית לי בכסף קנה וחלב זבחיך לא הרוויתני אך העבדתני בחטאותיך הוגעתני בעוונותיך אנוכי אנוכי הוא מוחף שעיך למעני וחטאותיך לא אזכור הזכירני נשפת יחד, ספר אתה למען תצדק, אביך הראשון חטא, ומליסך פשעו בי, ואחלל שרי קודש, ואתן על החרם יעקב וישראל לרידופים, ואתה שמע יעקב עבדי, וישראל בחרתי בו, כה אמר אדוני עושיך, ויוצרך מבטן יעזרך, אל תירא עבדי יעקב וישורון, בחרתי בו, כיצק מים על צמא, ונוזן על יבשה, אצוק רוחי על זרעך וברכתי, על צאצאיך, ושמחו בבן חציר כערבים, על יבלי מים, זה יאמר לאדוני אני, וזה יקרא בשם יעקב, וזה יכתוב ידו לאדוני, ובשם ישראל יכנה, כה אמר אדוני מלך ישראל, וגואלו אדוני צבאות, אני ראשון ואני אחרון, ומבר עדיי אין אלוהים, ומחמוני יקרא, ויגידיה וירחיה לי, מסומי עם עולם, ואותיות ואשר תבונה, יגידו למו, אל תפחדו ואל תראו, הלא מאז השמעתיך והגדתי ואתם עדיי, היש אלוה מבלעדיי ואין צור בל ידעתי, יוצר אפס אל כולם תוהו, וחמודם בן יועילו, ועדם הם בל יראו, ובל ידעו למען יבושו, מי יצר אל ופס אל נסך, נסך לבלתי יועיל, הן כל חבריו יבושו, הראשים הם מאדם, יתקבצו כולם יעמודו, יפחדו, יבושו יחד. חרש ברזל מרצד ופעל בפחם ובמקבות יצרעו ויפעלהו בזרוע כוחו גם רעב ואין כוח לא שתה מים ויעף חרש עצים נתקהו יתארהו בסרד יעשהו במקצועות ובמחוגה יתארהו ויעשהו כתבנית איש כתפארת אדם לשבת בית, לכרות לו ארזים, ויקח תרזה ואלון, ויאמץ לו בעצי יער, נטע אורן וגשם יגדל, והיה לאדם לבער, ויקח מהם ויחום, אף ישיק ואף הלחם, אף יפעל אל וישתחו, אסף אסל ויסגוד למו, חציו שרב במואש, על חציו בשר יוכל, יצלץ אני ויסבע, אף יחום ויאמר אח, חמותי, ראיתי אור ושריתו, לאל עשה לפסלו, יסגוד לו וישתח ויתפלל אליו, ויאמר הצילני, כי אלי אתה, לא ידעו ולא יבינו, כי תח מראות עיניהם, מהשכיל לליבותם, ולא ישיב לליבו, ולא דעת ולא תבונה, למור, חציו, שרפתי במואש,
ואף אפיתי על גחלה ולחם, אצלי בשר ואוכל, ויתרו לתועבה יעשה, לבון עץ אסגוד, רועה אפר, לב הוטל איתהו, ולא יציל את נפשו, ולא יאמר, הלא שקר במיני. זכור אל יעקב, וישראל כי עבדי אתה, יצרתיך עבד לי אתה, ישראל, לא תנשני, מחיתיך עב בשעיך, וכענן חטותיך, שובה אליי, כי ראלתיך, רונו שמיים, כי עשה אדוני, הריעו תחתיות הארץ, פיצחו הרים רינה, יעה וכון עצבו, כי גאל אדוני יעקב, ובישראל יתפאר. שבת שלום וברכה.